אז מה הפתרון לירי אל עבר יישובי הדרום? ועוד כולם מתעסקים בשאלה הזו, מפונה גוש קטיף מאמינים שלהם ממזמן יש את הפתרון. השבוע הם שלחו מכתב לראש הממשלה בנימין נתניהו, בו הם מבקשים אולי את הבלתי אפשרי. תשאלו את מרבית תושבי גוש קטיף לשעבר, הטילים שנורו בסבב ההסלמה האחרון לעבר אשדוד, אשקלון ובאר שבע, וטווח הירי שרק הולך וגדל מפעם לפעם, הם תוצאה בלתי נמנעת של ההתנתקות. יישובי צפון השומרון הצופים על השפלה הם באמת העיניים של המדינה. תוכנית ההתנתקות תיצור מדינת טרור עם יכולת לפגוע לא רק בסדרות, אלא באשקלון, בנתיבות, באופקים ועד מבאר שבע. חממות החסה שלהם הפכו לאחר הפינוי לחממות טרור, שמפגיזות גם אותם באתרי הקרבילות הזמניים והלא ממוגנים. מתוך כאב ותסכול הם פונים לראש הממשלה עם פתרון למיגור הירי. יש כאלה שהתנגדו, יש כאלה שמלכתחילה הגיעו לגוש, לא מתיחו אידיאולוגיה צופה לשבריצה, רק בעצם למקום יישוב ונוח ונחמד ויפה ליד הים, ואולי גם כנדלן. אין לי ספק שבמאה ומשהו אחוז מהצעירים, מכלל הצעירים והדור השלישי והרביעי, ו-80% מבוגרים, אין לי ספק שיעוטו על המציאה הזאת, על הזכות הזאת ליישב את ארץ ישראל. וכך הם כותבים, אנו מבקשים לשוב אל אדמת חבל עזה, להקים מחדש את היישובים שנעקרו, לאפשר לצהל לשלוט שוב במקומות החשובים, על מנת להשיב את הביטחון לתושבים. אני חושב לא גחמאי, כאדם שפוי, הייתי נותן אדם שלי לגור איתי שם, אין ספק שזה המקום שהם גדלו. זה, איפה זה, אמא? ומאחורם. כן, זה בבית, מסביב לבית, כן. גם רחל ועינת מאמינות שיום אחד הן עוד יחזרו הביתה. ברור שחוזרים, כאילו אחד מהדברים שסיכמתי עם בעלי לפני החתונה. לא משנה איפה נהיה בעולם, לא משנה איפה נהיה בארץ, אני חוזרת לגוש, וגרה בגוש ובונת הבית שלי שמה. אני הייתי הולכת, אין לי ספק. אני אומרת לך, אני לא מפסיקה לחלום על הגוש. כאב העקירה ואפילו מותו של הבן מאירי צלפים על אדמת הגוש לא הצליחו לשבור את רחל. ברגע שהחליטו שגוש קטיף זה נטל לארץ ישראל, אז זה התוצאות. היום גם אשדוד זה נטל לארץ ישראל, עוד מעט תל אביב גם יהיה נטל, ואז מה אנחנו מחפשים פה בארץ ישראל? אבל יש גם כאלו כמו אב המשפחה, שהפינוי שאב מהם את כל המוטיבציה והחלוציות. זה לא נראה לי, אני כבר לא צעיר, ובשביל לבנות הכל מחדש, זה לא כל כך פשוט, זה לא נראה לי, אבל הבנים שלי הייתי שולח אותם. מי שחושב שברגע שיעשו את עופרת שתיים מצוקה, הכל יחזור לשלוותו, זה ממש לא נכון. כי עובדה שהנה, הייתה עופרת מצוקה אחת. נו, כמה שנים אנחנו מאז? רק אם נחזור לשם, זה יהיה אחרת. נשמע לכם הזוי? בואו נודה שיותר ממיליון תושבים שחיים בחרדה תחת איום בלתי פוסק של ירי, נשמע הזוי הרבה יותר.